שלום לכם, אחים ואחיות במשיח, בני בנות קהילת ירושלים בית גאולה. כולנו כרגע נמצאים בבית, בהסגר, שומעים לשלטונות שנותנים הוראות נכונות כדי להתבודד מן המגפה, מן הווירוס. אז יש גם תוצאות לדברים הללו. לא קל להיות בתוך מקום סגור לימים רבים. אנחנו צריכים ללמוד גם כן איך לכבד את אחד את השני, איך לתת מקום אחד לשני. בדרך כלל בימים רגילים אנחנו יוצאים לעבודה. אנחנו פוגשים אחד את השני בערב. יש לנו את כל היום להתגעגע לחזור הביתה. ואז התקופה בבית היא יחסית קצרה. והנה השאיפה שלנו התגשמה. רוצים להיות ביחד, איזה כיף. ואז מגלים שלפעמים אנחנו דורכים אחד על האצבעות של השני. ובמקום ליהנות מן הזמן ביחד, אנחנו לפעמים קצת עצובים, פוגעים איש ברעו. לכן אני מאוד מבקש, זמן הבידוד הוא גם זמן מבחן. מבחן לזוגיות שלנו, אני מדבר על משפחות. זה זמן לבגרות הרוחנית שלנו. זה הזמן שלנו והמבחן שלנו באמת לוודא איך אנחנו מנצלים את הזמן כראוי. איך אנחנו מתנהגים איש לרעהו. איך אנחנו מעודדים. איך אנחנו מכילים גם את הטעות של השני. איך אנחנו מראים דוגמה כאבות לאישה, לילדים. הבידוד זה באמת מבחן. אין לי ספק שהמגפה הזו היא מסר מאלוהים. מבחינתו של אלוהים זה כמו להגיד לעולם, די מספיק, enough is enough. יש גבול עד כמה אפשר להסיר את המנהל של העולם, את הבורא, את בעל העולם, מתוך היצירה שלו. יש גבול עד כמה אנשים יעלו וירבו גאווה, ויזלזלו בדבר אדוני. אז אין לי ספק שלמגפה הזו יש תכלית. מה שנקרא לאפס את העולם, להוריד למטה את כל הגדולים והשליטים, ולתת להם הזדמנות להביט לאלוהים. חלק ימשיכו לזלזל, חלק יחזרו בתשובה. אז, עד שהתכלית של אלוהים באמת תתגשם, אנחנו, ילדי אלוהים, צריכים לזכור, משפט אלוהים מתחיל מבית. האם אנחנו לומדים לאהוב איש את רעהו בתוך הבית שלנו? האם הבעלים יכולים באמת לתת דוגמה למופת? איך אנחנו מנצלים את הזמן? הנה לנו דבר אדוני. כמה פעמים אנחנו אומרים, אין לי זמן לקרוא, אין לי זמן ללמוד. נו, ועכשיו מה נאמר? הרי הכל סגור. ניקח את הזמן לקרוא. ואיך עושים את זה ברמה משפחתית? לא בלחץ, לא בציווי, לא בפקודה. הראו דוגמה כהורים. שההורים ישבו ביחד, בשקט, קוראים מדבר אדוני. מתפללים ביחד. אל תדאגו, הילדים יצטרפו. שלווה ושלום זה דבר מושך. אני פונה גם במיוחד להורים, המון המון אהבה, ריסון עצמי, סבלנות. לא על כל דבר צריך לענות, להכיל, לתת מקום איש לרעהו. התקופה הזו תקופה מלחיצה, ולכל אחד מאיתנו יש רמה שונה של סבלנות ויכולת להפנים, להבין, לסלוח וכן הלאה. אז אדרבה, שתקופת הבידוד הזו תגרום לנו להכיר את אלוהים עוד יותר, לבטוח בו יותר, ללמוד לאהוב איש את רעהו, לחזק את הזוגיות שלנו, להראות דוגמה ומופת לילדים שלנו. אנחנו כקהילה ננסה, ואנחנו עושים, לשלוח הגויות על בסיס יומי, לתת מסרים, לשמור על קשר, לעזור לנזקקים. הדרכים ללימוד, כמובן דבר אדוני, ולא להסס להשתמש באתר אינטרנט של הקהילה, jerusalemassembly.com
או yeshua.sion.il. ואנא הרבו בתפילה, אנא בקשו מאלוהים שיגן עלינו במגפה הזו, אבל יחד עם זאת יגרום לכך שהתכלית שלה תצא לפועל. אלוהים לא עושה דברים סתם. ולזכור להלל את שמו בכל יום. אין לנו אלוהים אחר, ורק הוא אלוהי אמת. אוהבים אתכם, זקנים ושמשים של קהילת ירושלים, בית גאולה.